אם אתם רוצים לעשות תרגיל שכל בוקר יעניין אתכם ויעשה לכם כיף וגם יפתח את הנגינה, תסתכלו על זה. השיטה הזאת שבנויה על ארפג'ו עובדת ככה. לוקחים את השורש, אחריו את הצליל החמישי באקורד, ואחריו חוזרים לשורש, ומיד אחרי זה מחליפים את הזרת שוב באגודל וחוזרים על הפעולה. זו פעולה שמורכבת מלופ של שלושה צלילים בלבד. איך זה יישמע בהילוך איתי? אקורד F. לאט לאט תוכלו לרוץ ולפתח את כישורי התנועתיות שלכם על גבי הפסנתר.